50 באורך מטר ומעמד מיוחד לספר. אמר אני לא יכולה יותר. בחיפוש אחר שידה 30/20 המוכרת אמרה. אמרת לי אני חושבת שיש בינינו אי הבנה. וכך באמצע זה נגמר בלי הכנה, בלי שום סיבה, ובראשי נשארה רק שאלה. אבל ממי, מה זה קשור להום סנטר? הבאתי 3 ארגזים ככה להרוס את הדירה. בכית שעה ואמרת שזה לטובה. הרי אם רק היינו הולכים לאיקאה היינו דוחים את הבשורה. וכך באמצע זה נגמר בלי הכנה, בלי שום סיבה, ובראשי נשארה רק שאלה. אבל ממי, מה זה קשור להום סנטר? עברנו לדירת חדר עם חבר שלי מוטי מהצבא. מזל שהלכנו להום סנטר, כי לפחות מצאתי מיטה נוחה. ומאז כל פעם שאני מגיע לבני ברק, למרכז המסחרי, הריח שלך ממשיך לרדוף אותי, והתהייה הראשונית לא מרפה ממוחי. ממי, מה לעזאזל זה קשור להום סנטר? ממי, מה לעזאזל זה קשור להום סנטר? אבל ממי, מה זה קשור